אחי חבר הכנסת, שרק נבוא אליך לשמחות, ושיהיה ברית חיים בינינו, שיהיה ברית חיים. המרצחים בני העוולה שרצחו את בני לא ירצחו את הקיום המשותף של אזרחי מדינת ישראל. בארבעה ימים האלה נגלה לי עם יהודי שאהבתי אותו, אבל עכשיו אני מת עליו. אני רוצה להודות בשמך לעם הנפלא הזה שחי בארץ הזו, ולא סתם ביקשתי ממך לשמור על הארץ הזו. אנשים עקפו אותנו באהבה, כבוד הנשיא. אמרתי לך שבבואך לקחת 50% מהכאב שלי, העם שלך, העם שלי, לקחת 50% האחרים. וכעת צוואת החיים של בני ושל הייל סיטאווי ממג'אר, צוואת החיים שלהם שאנחנו נמשיך לנצח בקיום המשותף שלנו, נמשיך לחיות ביחד, ערבים ויהודים, מוסלמים ונוצרים וצ'רקסים, כולנו אזרחי מדינת ישראל. המדינה הזאת היא המקום הטוב ביותר בו להיות יהודי, אבל ירשו לי אחי הלא דרוזים, היא גם המקום הטוב ביותר בעולם להיות בו דרוזי. ואנחנו גאים להיות אזרחי המדינה הזאת. העם שלך והעם שלי הוא העם שלנו. העם שלנו. ואנחנו צריכים להגיע אחד אל השני כמשאלת לב, כרצון, כחיבור, שלא יהיו בריתות של דמים, שיהיו בריתות של חיים. הבן שלכם שמר עלינו בירושלים. הוא שמר עלינו מפני קיצונים. הוא שמר עלינו מפני אנשים שחושבים שפונדמנטליזם ומלחמת דת היא דבר שיכול להתקיים כאן, והם יראו שהדבר הזה לא יקום ולא יהיה ולא ניתן. באנו הנה על מנת לנחם אתכם, משפחה יקרה, על מנת לבוא ולהודות לגיבור, שומר חומות ירושלים, שומר חומות מדינת ישראל, שומר חומות האזור כולו מפני רוע ופונדמנטליזם. באמת יהיה זכרו ברוך. ואנחנו רק מקווים ומתפללים שאכן הברית הקיימת בין העדה לבין המדינה, מדינת ישראל, שתיתן את דעתה יותר בתשומת לב, שלא תהיה לנו ברית דמים, אלא שתהיה לנו ברית חיים אמיתית. יהי זכרו של הבן ברוך. עד כמה יקר לנו השומר, עד כמה יקר לנו שומר ירושלים, הבן שלכם. ובאמת, יש לנו מדינה שלנו, של כולנו, וכולנו שומרים עליה, וכולנו צריכים לחיות בה ולחיות בה טוב, וצריכים לקיים באמת גם את כל שיתוף הפעולה, לא רק כאשר אנחנו באים לנחם, אלא גם כאשר אנחנו באים לשמוח. אנחנו מאוד משתתפים בצערה של המשפחה. צערכם הוא צערו של העם בישראל כולו. מקווה שזה יהיה החלל האחרון. אינשאללה.